האם אתה לומד על הרצל? או מה אתה יודע? למדתי על הרצל בבית ספר, כן. בבית ספר? איזה כיתה? למשך כל השנים מסכים את הרצל. גם בהיסטוריה בתיכון יש דברים על הרצל, גם ביסודי יש דברים על הרצל. אוקיי. קראתם ספרים של הרצל? את הספרים של הרצל לא, אבל למדנו עליו. זה על ההיסטוריה. אוקיי. מה אתה יודע על הרצל? שאלות כאלה, לא? חשבתי אתה רוצה לשאול אותי לסוכות, משהו? לא, אתה לא רוצה? אוקיי, מה אתם יודעים על הרצל? הרצל בעצם חזה את המדינה, הוא פעל בחו"ל. חזון המדינה, מה אמרת? חזה את המדינה, הוא העיתונאי ופעל בחו"ל. הצטרף גם, בוא. אתה לא רוצה להגיד משהו מהצד? אוקיי. עשה את הקונגרס הציוני הראשון, שבעצם בו הוא לאט לאט קידם את הרעיון שלו. כן. עד שזה... הפך למשהו ממשי, אבל זה לא קרה בימים שהוא החי. קרה רק אחרי שהוא נפטר. אוקיי. אתה למדת כל זה בבית הספר, אני מניח? כן, היסטוריה. היסטוריה? קראת הספרים שלו? של הרצל לא. יש לו מדינת היהודים, אני יודע, אבל לא קראתי את זה. כן. אז נוילנד. את קראת במקרה? לא, ציטוטים. אוקיי. What do you know about הרצל? הרצל. כן. זה המדינה. הוא עשה הרבה פעילויות כדי לקדם את הרעיון הציוני. אתה למדת הרבה בבית ספר על הרצל? כאילו היה חלק מרכזי? למדנו, לא זוכר הרבה, אבל למדנו. אוקיי, למדתם? קראת ספרים שלו במקרה? אוקיי. What do you know about Herzl? Herzl. Herzl. We're on Herzl Street. I just realized. He was the one who came up on the idea to build a nation for Jewish people. Mm-hmm. And he was like this man with a big beard. Okay. And that's it in general. Did you learn about him in school? Yeah, we do learn a little bit about him. Okay. But not too much. Okay. Have you ever read any of his books? Did you have to in school? No, I haven't read any of his books. מה את יודעת על הרצל? הרצל? הרצל. זה שם ה... רחוב, אצלם. נכון, נכון. אבל את יודעת משהו עליו? אני יודעת, אבל אין לי... לא יודעת את הסיפור, כאילו. אבל אני מכירה... מלמדים את זה בבתי הספר הערבים? לא לומדים. לא לומדים. ההיסטוריה כאילו של ישראל? כן, של יהודים וזה, לא? לומדים כאילו יותר על הדת האסלאם. לא על היהודים וההיסטוריה של ישראל, על כאילו הקמת המדינה, לא למדנו. זה לומדים במכללה, כבר. יש קורס כזה. למדת בזה? כאילו את לקחת הקורס הזה? על הרצל לא. אוקיי, בסדר. אבל כאילו הקמת המדינה, העליות שנות ה-60, ה-70, ה-80, 90, כן, למדת אתיופים, הכל. לפחות משהו על היהודים, בסדר. אתה רוצה להגיד משהו? בעניין הזה. אבל מה זה מעניין הרצל עכשיו? מה את יודעת על הרצל? וואו. את לומדת על הרצל ב... כן, בבית ספר. רגע, היית בבית ספר יהודי או של צ'רקסים? לא, הייתי בבית ספר יהודי מכיתה א'. אוקיי. בגן למדתי בכפר. אוקיי. אז לא היית ב... אין, יש בתי ספר צ'רקסים? כן, יש בכפר בית ספר אחד צ'רקסים. אוקיי. אבל היית אצל יהודים. נכון. אוקיי. פעם קראת ספר על הרצל? לא. את מכירה מישהו שכן... כן, קרה? כן, לא, כן. Who is Herzl to you? הרצל. קשה לי לענות לך על זה. כן? מה הוא בשבילי? כן. היסטוריה רצינית. אוקיי. את יודעת הרבה עליו? כן. כן? כן. אוקיי. כן. יועד עכשיו לא. הרצל עלה מרוסיה. אוקיי. הוא בעצם... עם ציונות, כאילו. כן. הוא בעצם אחד הציונים בין הראשונים בדורות שלנו. אוקיי. ואת רואה את זה כי משהו חיובי, אני מניח. ברור. חייב לשאול. בזכותו. בזכותו בעצם. אינדי, תמר אינדי. בזכותו הכל זה כאן. כן. גם, אם זה לפי מה שנכתב. זה מה שלימדו אותנו.
מה אתה יודע על הרצל? הרצל, היה לו תוכנית להקים פה מדינה. התוכנית שלו הייתה להקים פה מדינה, אנשים יהודים, אבל מדינה שלא תהיה יהודית, תהיה נוצרית פה. תהיה נוצרית? כן. לא נוצרי, חילוני, אתה מתכוון. חילוני, אתה צודק. כן, זה לא נוצרי. אתה צודק לגמרי, רק שאם תסתכל ביוטיוב, במה שכתוב הרצל והציונות ביוטיוב, שם מופיע את היומן שלו, שהוא התכוון להקים פה מדינה נוצרית. גם אני חשבתי שהייתה חילונית, אבל זה מה שהוא מופיע ביומן שלו. אתה מאמין כל דבר שאתה רואה ביוטיוב? אני לא מאמין לכל דבר, אבל ברגע שמביאים לי שם 1001 הוכחות... הם גם אומרים שהיהודים רוצים לכבוש את כל העולם, ביוטיוב. אתה רוצה לכבוש את כל העולם? יש להם הוכחות למה שאומרים? יש. את היומן של... יש. יומן של מי שאומר? הם גם אומרים ביוטיוב שהיהודים עשו את 11 לספטמבר בניו יורק, ולא רק זה, כולם פה חגגו. יפה, אז אני יכול להגיד גם שאני... האם זה נכון? כולם יודעים שזה לא נכון, אבל מה ש... אתה יודע, הם לא יודעים. לא, לא. אני יכול להגיד גם שאני סופרמן, אני צריך להביא הוכחות למה שאני אומר. אוקיי, נו. יפה. שיש שם את האמן של ארץ, לא ניכנס עכשיו לזה אם זה דווקא נוצרים או לא, אבל הייתה לו מדינה, בוא נסכים ככה, מדינה חילונית לכל דבר, שהוא אמר שעוד 20 שנה לא יהיה פה אפילו חובש כיפה אחד. זה מה שהוא אמר. אוקיי? יש הבדל בין נוצרים ולא יהיה דתיים. יש הבדל, אבל אני לא יודע, זה אני לא יודע. אין בעיה. אני דורם מה שאתה אומר. אוקיי, אז אתה רואה אותי מישהו שרצה מדינה חילונית, אפילו נוצרית, אתה אומר, אבל של יהודים וכאילו בדם, כאילו. שיבואו לפה יהודים מכל העולם ושיתנצרו, כפי שידעתך, לא משנה מה, שיהיו פה חילונים, כי הוא לא רצה פה שיהיה יהודים. הוא בכלל היה... לפי הדת, אתה מתכוון. יהודים לפי הדת, אתה מתכוון. אתה משתמש במילה יהודי גם וגם, זה כאילו, בסדר. אני מבדיל בשביל זה שצופה, לא בשבילי. הוא לא רצה שיהיה פה מדינה יהודית על פי תורת ישראל, אלא על פי לא יודעת תורה. ומי שיראה את הסרטון הזה ביוטיוב הוא יופתע. אני דיברתי עם הרבה מאוד אנשים על הסרטון הזה, ושהם ראו את זה הם פשוט הזדעזעו, שהם אמרו ארץ אחרים היא מייסד המדינה, מייסד הציונות, אבל כשהם ראו את זה אז הם הבינו שזה לא בדיוק, הוא רצה משהו אחר לגמרי. הרצל, תיאודור הרצל, מה זה? הרצל. הרצל, זה שאמר, אם זו אגדה... הרצל, הרצל, אם זו אגדה, אם תרצו, אם זו אגדה. כן, so what is he to you? What is it to you? It's something to learn a lot. It's something very, very important to every human being on this earth. Mm-hmm. It's one of the sentences I would say, any person who wants to look forward to improve his life or his people life should take that. And do you know who took something like this? The Singapore leader. Yeah. He took a country, I would say not even a country. It was like a... in Hebrew, we call it Bitsa. A marsh. Marsh. Yeah. A bog, he whatever. He made it one of the best in the world. Because he wanted to build that country. And he had the meaning and the thinking and the people behind him. So enter to Enzo Agada. This is something very, very good. If people can use it. How would you use it here as an Israeli-Palestinian? I might be joking now. Put all the politicians in jail and create a new political system. Okay, what would it look like? What's that political system? I think, honestly, I told you, I live in London. I was born here. I start living in Israel for the last 12 years since I got married. There is things, because I lived in London so many years, I cannot accept it, which is reality to the people here. I cannot accept somebody to say to me, you can live here, but you cannot live here. As we all got Israeli passports, so we should all be an equal right. Sometime I feel it might be slightly difficult for a Jewish man to accept this because of his past. He went through what you call a Holocaust, and for him, he doesn't want that to happen again. But you can't impose something like this on other people by keep claiming, oh, it might happen to me. Enough is enough, honestly. People should learn to trust and live together and choose a better way of life and not being stirred by leaders
on such sometime in such a horrible manner by creating fears. When you create fears for people, they'll trust the government, even if they do more than dictatorship. And that's very frightening. Let the people live. Let all people live. And let all people feel this country belongs to them, because the more you feel you belong to the country, the more you feel you can do better and you can make more. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.